וואו, איזה מרגש, אני לא מאמינה שאתם מסיימות י"ב. זה פשוט לא יאמן. הייתן כאלה קטנות, זיינוקיות חמודות ומתוקות. ואני מתרגשת איתכן מהרגע הזה. אני יודעת איזה מסע כל אחת מכן עברה כדי להגיע אליו, וכמה לא ויתרתן לעצמכן, וכמה ראיתן את מי שסביבכן, וכמה עשייה היו בתוך השנים האלה. זכיתן באמת ללמוד באולפנה מיוחדת, עם בנות מיוחדות ומורות מיוחדות, ואני מתרגשת איתכן מאוד. אני נהנית כל כך לראות מדי פעם, לפגוש אתכן. מחזור בית האהובות, בהצלחה רבה. סיימתם עכשיו מסע של 6 שנים באולפנה, התחלנו אותו ביחד, ואתם עכשיו מתחילות מסע חדש, כל אחד במקומה. בהצלחה רבה בשליחות שלכם, תאירו את האור שלכם, תפיצו את הטוב שלכם בעולם, תקדמו את העולם, תאירו את העולם בתורה ומעשים טובים. שיהיה לכם בהצלחה רבה בכל אשר תלכו. פיניסטיות אהובות, ברוכות אתן בבואכן, ברוכות אתן בצאתכן, בכל מקום שתלכו אליו, שתביאו בעזרת השם הרבה אור, הרבה שמחה, הרבה ברכה, בהצלחה גדולה. מחזור בית היקרות, הגעתן לצומת משמעותית, שבו אתן יוצאות לעצמאות. אני מאחלת לכן לבחור ולעשות תמיד מה שטוב לכם ומקדם אתכם למקום חיובי, ושמחה להתעדכן ולשמוע מכן רישיון, צו ראשון, וכל שאר הדברים. וזהו, ושיהיה לכם המון בהצלחה בכל מה שתעשו. בנות השמינית היקרות והאהובות, אני מאחלת לכם הרבה הצלחה בהמשך הדרך. אם זה הבנות שהולכות ללמוד, אני מאחלת שהלימוד יהיה משמעותי ומשם תצאו ותתרמו, ואם זה הבנות שהולכות לשירות, מאחלת שהקדוש ברוך הוא ילווה אתכם, תרגישו אותו בכל דבר שאתם עושות ותראו הרבה ברכה. ומתוך העשייה והתרומה גם תבנו בעצמכם קומה להמשך החיים שלכם. אז דשך מתגעגעת, נשיקות. אהובות שלנו! איזה מסע מטורף עברנו יחד. וואו, מהממות שאתן מתגעגעות אליכן כבר עכשיו. נהנינו פשוט מכל רגע. מאחלות לכן בהצלחה בהמשך הדרך. אוהבות המון.